שוחדים משנות עבודם אשתהם ברור עתן אולי אלוהינו מלך העולם הרי נעזן אותנו ולעוד עובדו בחן בחסד ברם הרי ובנות ונעזן אותו ונעזן לנו ויסר לנו מזון תומיד עבודו בועד כי הוא אין זון ופרנס דחוי בשולחנו הרוג לכל אתכם החיים ונושאו לנושא ברור ברחמו ברור ותודו תום פותח אל עודך ומשביע לכל הרצון בור ומתו אדוני עזן את הכל נודה לך, אדוני, לנהל שידך, אדוני, שחמדות, תמור, חוברית ותורם חיים ומזון, אשר יוצאתנו מארץ מצרים באזורים לעבודים, והברית כל שחתמת. בבי שורנו, ועל תורותיך שאני מדתנו, ועל חיים שאני מדתנו.